אנשים, הרבה אנשים, לא יודעים מה זה חסידות. למה הם לא יודעים מה זה חסידות? כי הם לא עוסקים בבירור שעל הדבר הזה שנקרא חסידות. כלל פשוט בהיגיון בסיסי, נושא שלא לומדים, הם לא לומדים את זה. נושא שלא לומדים, פשוט לא יודעים אותו. אמנם יש פעולות שאדם יודע לבצע אותן באופן טבעי, בלי ידע מוקדם. יש דברים שבן אדם יודע. לדוגמה, לאכול, מישהו צריך ללמד אותו לאכול, לסבוע, מישהו צריך ללמד אותו לסבוע, לישון. יש דברים שבן אדם יודע באופן טבעי, אבל אין להקיש מכך שכל פעולה שאדם מדמיין שאפשר לבצע בלי הכנה ולימוד מוקדמים, היא באמת כזאת. זה לא כל דבר בחיים ככה. יש דברים שאתה יודע באופן בסיסי, אבל זה לא כל דבר בחיים ככה. בימינו, האמצעים של התקשורת הם גורמים לפופוליזציה של המדעים. מה שמשלה את האדם, שהוא מבין בכל דבר. ככה התקשורת מכניסה, אתה מבין, אתה יודע כל דבר. אתה רואה תוכנית על זוגיות, ואתה כבר מרגיש שאתה יועץ נישואים. זהו, אתה מרגיש. הוא שומע איזה תוכנית ברדיו בענייני כלכלה, והוא מיד נהיה היועץ הכלכלי הבכיר. הוא גם מייעץ איזה מניות לקנות, מה למכור. הוא קולט פה ושם פירורי מידע, והוא חושב לעצמו שהוא כבר בקי בכל הנושאים כולם. הוא לא מבין שכדי לדעת על בוריו, הוא צריך להשקיע מאמץ וזמן, אפילו כסף בלימודים. תמימות העבודה היא לא מדע יוצא דופן במובן הזה. ואין באפשרותו של האדם לקנות את תמימות העבודה אם הוא לא יעמול עליה, אם הוא לא יתרח עליה, אם הוא לא ילמד אותה. עכשיו שימו לב מה כותב הרמח"ל, והחסידות האמיתי הנרצה והנחמד רחוק מציור שכלנו, כי זה דבר פשוט. מילתא דלורמיה על ידי אינש לב הדעתה. אדם הוא לא מקדיש מחשבה למה שלא מוטל עליו. מה שלא מוטל עליו, הוא לא מקדיש עליו מחשבה. באוניברסיטה אחת עשו מחקר בענייני מודעות. שאלו את הסטודנטים כמה חלונות קבועים בפרוסדור המרכזי של האוניברסיטה. אתם כל יום עוברים פה. אתם כל יום עוברים פה עשרות פעמים ביום. אז כמה חלונות יש בחוץ? שמתם לב פעם? ככה שאלו את הסטודנטים. אף אחד לא ידע את התשובה. אף אחד לא ידע את התשובה. יש שם סטודנטים שנושאים שם כמה שנים כבר. שאלו אותם, אתם נכנסים, יוצאים, נכנסים, יוצאים כמה פעמים ביום. כמה חלונות יש פה? אף אחד לא ידע את התשובה. למה הם לא ידעו את התשובה? פשוט. כי הם בחיים לא התעניינו בזה. זה לא מעניין אותם בכלל. הם בחיים לא חקרו את זה. אמנם, איזה חלון מסוים הם כן זכרו. איזה חלון הם זכרו? החלון שהיו תולים עליו את ההודעות, את המודעות, את זה הם זכרו, כי היה בו שימוש. המודעות הם עניינו את הסטודנטים, ולכן הם הקדישו לו תשומת לב. וממילא הם זכרו גם את החלון שעליו נקלו ההודעות. למעשה, כל בן אדם יכול לערוך ניסוי כזה, כמו שעשו לסטודנטים האלה לעצמו. כמה עצים יש ברחוב שהוא גר? ספרת פעם את העצים ליד הבית, מאור? כמה? תשובה, הוא לא ידע. למה? כי הוא בחיים לא חשב על זה. זה לא מעניין אותו בכלל. אז הוא לא ראה בזה עניין להקדיש לזה תשומת לב. הוא ראה את העצים, הוא נכנס ויוצא, נכנס ויוצא מהבית כבר 30 שנה. העץ על מקום עומדו, לא זז, לא הורידו אותו. יש שם כמה עצים, כמה יש? הוא לא יודע. הוא לא יודע. למה? תשובה פשוטה, הוא בחיים לא התעניין בזה. הוא לא התעניין בהם. יש להניח שהאדם לא ינזק מחוסר התבוננות והקדשת תשומת לב למספר העצים ברחוב. או כמה חלונות יש באוניברסיטה. אבל הנזק שנגרם מהתוצאה של התעלמות מהמצב הרוחני המוסרי שלו, זה דברים שלא יעלו ולא יורידו לך, חלונות, עצים. אבל אם אתה מתעלם מהמצב הרוחני המוסרי שלך, אתה אומר, זה פחות אכפת לי, זה יכול לגרום לנזק. למעשה, אי אפשר בכלל לבנות את הנפש ולתקן את המידות, אם אנחנו לא מקדישים לזה תשומת לב. זה מה שאומר הרמח"ל, והחסידות האמיתי הנרצה והנחמד, רחוק מציור שכלנו. הוא אומר, והרי אף אדם הוא לא מגיע להישגים מדעיים, אם הוא לא מקדיש תשומת לב ולימוד בכמות ובאיכות הרצויה. נכון? ככה זה עובד. מי שלא יקדיש מחשבת במלאכת בניין האישיות שלו, התאורה של האדם, הוא יכול להגיע לאחת משני הדרכים הרעות הבאות. או שההתעלמות שלו, בעצם מה היא תעשה? היא תביא אותו בעצם לא לעשות כלום. בגלל שהוא מתעלם, הוא גם ככה לא יעשה כלום, לא יתקדם מבחינה רוחנית לשום מקום. או שהיא תביא אותו ליותר גרוע, לעשות מעשים שהם רחוקים מהשכל, רחוק מציור שכלנו, שדוגמאות לכך כבר הביא המחבר בהקדמה שלו. ייתכן שיש לאדם כוונות טובות ויש לו רצון טוב, אבל לא ככה בונים את הנפש. לא ככה בונים את הנפש. שולחן, איך, מה, אפשר לבוא ופשוט לבנות שולחן? לא, צריך להתבונן, צריך לתכנן אותו. אפשר לבוא ולהרכיב איזה מכשיר אלקטרוני עכשיו עם כל מיני נקודות של חשוב, ככה פתאום? מה פתאום? צריך לחשוב. איך אני מרכיב אותו? איפה אני שם את הכפתור? איפה אני שם את הנקודה החשמלית? איפה אני שם את המעגל? אתה חייב התבוננות. אם כן, ואם זה בדברים האלה הפשוטים, איך יבנה האדם את הנפש שלו שהיא מסובכת יותר מחשמל, והיא מסובכת יותר מכל, בן אדם זה הדבר הכי מסובך שיש בעולם.
הכי מסובך שיש בעולם. אז איך אתה תבנה את עצמך אם אתה לא תתבונן? אתה חייב להתבונן. ממילא כשאתה תתבונן, אתה תתחיל להבין ואתה תיכנס לדרך. אתה תיכנס לעבודת השם התמימה בעזרת השם.